הגעתי לחנות של פיט כדי לקנות חגורה דרך מכבי. מדדתי את החגורה, בא לי למות. חגורה איומה. אבל זה לא העניין. אלינה לא ויתרה לי, והמליצה לי לנסות נעליים של MBT. הייתי עם נעלי הוקה. נחמדות. ממה את סובלת? עברתי פריצת דיסק. די רצינית, לא יכולתי ללכת על הרגל. עכשיו אני בשיקום אצל פיזיותרפיסטית. אלינה, נכון? היא לא ויתרה לי ואמרה רק תמדדי. אז מדדתי ונפלתי בפח, אבל הפח הוא טוב. ובאמת, הולכים עם הנעל הזאת וזה... אני לא יודעת מה זה עושה, זה משנה את היציבה, את ההליכה. לא מרגישה כאב של גב תחתון לפתע. וואי, שווה. קצת יקר, אבל כנראה ששווה מאוד. אני יכולה לבוא לפה עוד שבוע ולספר לאלינה מה שלומי. אז יאללה, תרוצו לפה, ביי. לאיפה? לאיפה? פיט, דרך ה-250. בהוד השרון. בהוד השרון. וליד זה יש גם בית קפה שווה, יאללה תבואו.